סיפור הוא ככה, לפני 8 שנים נפל בולדוזר במערה, במחצבה, נעלם, עבד בולדוזר, פתאום איננו. באנו לשם, איפה שהוא נעלם, קראו לנו לבוא דחוף. מה קרה? ראינו בו בקוטר של 10 מטר, על 10 מטר. באנו בקצה הבור הזה, עמדנו, הסתכלנו למטה, ראינו את הבולדוזר למטה בעומק של 40 מטר, בתחתית הבור. למטה זה היה 40 על 30 מטר, על 40 מטר גובה, והוא פשוט נפל. תקרה התמוטטה מתחתיו, הוא נפל למטה. ואז ביקשו ממנו האנשים של המחצבה, המנהלים של המחצבה, לבוא לבדוק מה קורה שם. הם היו מאוד מודאגים, הנהג כמובן נהרג, והם רצו להבטיח מה שאפשר, שלא יקרו דברים כאלה. ואז התברר לנו שזה מקום עם המון מערות. מצאנו כבר אז, העבודה שעשינו אז בשנת 97, הוא נפל ב-97, עבדנו ב-98 בעיקר, מצאנו מאות מערות שם במחצבה הזאת. מאות מערות, הכי גדולה, בערך 400 מטר אורך. אז, אבל המון, הכל מלא מערות. אחר כך הם התחילו לעשות קידוחים, עשו אלפי קידוחים כדי לגלות מערות שלא ליפול פנימה. המון, אלפי מערות התגלו בקידוחים, בלי סוף. וכל מערה ניסו לבדוק את הגודל שלה בעזרת קידוחים. ואנחנו המשכנו לעקוב במשך 8 שנים, עבדנו שם. זה כבר, אמרנו, על חשבוננו, אנחנו באים, זה מעניין, זה חשוב לנו, רק תנו לנו להיכנס ולבדוק. ומשך 8 שנים באנו וחיפשנו בחורים האלה, לבדוק. ומצאנו עוד מערה מעניינת של כמה מאות מטרים, לפני 5 שנים בערך. המערות האלה כבר אינם, הם כל הזמן מתקדמים, הם חוצבים שם 25,000 טון כל יום. והשנה, לפני חודשיים, נכנס ישראל נאמן, שהוא סטודנט שלי, לאחד הפתחים, שוב, במסגרת עבודה רוטינית של בדיקת החורים, הוא נכנס לדבר הזה. ואז הוא פתאום מתקשר אליי ואומר, ישמע, יש פה משהו גדול. אני שואל, כמה גדול? אומרים לי, אולי קילומטר. הוא אומר, וואה, איזה יופי. он говорит, что в отношении этой новой пещеры в Рамле это не было таким большим сюрпризом для него. Почему? Потому что этот, весь этот район уже имеет очень богатую историю в отношении пещер. 8 лет назад упал бульдозер, просто провалился под собственным весом в гигантскую пещеру, где 10 на 10 метров и глубиной в 40 метров. Естественно, что водитель бульдозера погиб. Но хозяева карьера, владельцы карьера пригласили их исследовать район на предмет остальных пещер. Само руководство карьера, чтобы предотвратить эти случаи, стало бурить многочисленные скважины, чтобы узнать пустоты. Но они, собственно, добровольно совершенно приходили и исследовали то, что карьер еще не успел разрушить. И говорит, что были открыты сотни пещер в этом районе. Просто сотни. Причем некоторые из них достигали нескольких сотен метров. Поэтому, когда к нему пришел Исраэль Нааман, и позвонил ему, сказал, что он нашел большую пещеру. Он сначала спросил, насколько большая? Он говорит, большая, может быть даже километр. Но для него, то есть, это не было сюрпризом. Он, как ученый, изучивший этот район, ожидал нечто подобное. אז אמרו לי שזה קילומטר, אני לא כל כך האמנתי, אמרתי, קילומטר בטח זה 200-300 מטר, כמו שאנחנו מכירים כבר במחצבה הזאת. קצת מגזימים, בסדר, אמרתי להם, תמדדו, כמו שאנחנו עושים, לעשות מיפוי מסודר, ונראה. אחר כך, אחרי כמה ימים, אומרים לי, הגענו לאולם, אני שואל איזה גודל, אומרים לי, 50 מטר, על 40 מטר, על 30 מטר, וואו, זה יופי. אחר כך אומרים, יש מים,
בתוך ה... זה בתוך האולם. עוד יותר. עוד יותר מעניין. אחיקם, מתן, רועי, כל הצוות שלנו התחילו לעבוד שם באופן מאוד מאוד חזק. אני עד היום הייתי כמה פעמים, אבל לא כל כך הרבה, הם היו ממש כל יום הלכו לשם. ואתם הצטרפתם אליהם גם כן יום אחד, וכל מיני אנשים ככה הצטרפו במהלך העבודה, אבל הם ממש עבדו קשה, הוציאו מפה של הדבר הזה, התברר שזה 2.7 קילומטר בסך הכל. רק בשבוע שעבר גמרו לטפס לערובה האחרונה. עכשיו אנחנו יודעים כבר את האורך של המערה בסך הכל. אז באמת המערה, מערת הגיר השנייה באורכה בישראל, אחרי מערת חריטון שהזכרנו אותה קודם שהיינו שם. שם בתור ילד אמרתי, יופי, הנה, עכשיו יש משהו נוסף. И когда ему сказали, что это длиной километр, он, конечно же, не поверил, думал, что это обычные, как всегда, 200-300 метров. Просто ребята очень счастливы и такие преувеличивают. Он попросил продолжить работу, как это обычно делается, то есть сделать карту, сделать точные измерения, и тогда, чтобы знать об этой пещере как можно больше. И больше месяца они занимаются уже этой работой, и только на прошлой неделе выяснили, что окончательные размеры пещеры по карте это 2 километра 700 метров. И открытия были просто практически каждый день. Там вот нашли еще один ход, нашли еще одно продолжение, нашли огромный зал, нашли в этом зале озеро. И на сегодня вот эта длина 2,7 километра, это вторая в Израиле по длине пещера в меловых породах, после, в известняках, после Харитона. Что примечательно, то он начинал 17 лет с Харитона, и сейчас у него как бы другой этап в жизни, когда он после Харитона, вторую пещеру после Харитона возглавляет проект по исследованию второй пещеры после Харитона. הדבר הכי מעניין היה כשמתן אביטל ישב ליד המים, ליד הבריכה, הוא יודע בדיוק את הגודל של הבריכה, כמה עשרות מטרים אורך הבריכה, הוא יושב ליד המים ומסתכל, הוא אומר, פתאום הוא רואה מישהו בתוך המים, מסתכל עליו, הוא לא מסתכל עליו, יושב בתוך המים. הוא מסתכל, הוא מסתכל, ומתברר לו שזה איזשהו סרטן, סרטן לבן, גודל של איזה 6-7 סנטימטר, משהו משונה, שהוא לא, הוא לא ראה דבר כזה אף פעם. תפסו אותו, הוציאו והביאו לי להסתכל. ואז מיד קפצתי, אמרתי, וואו, איזה משהו מאוד מאוד, מאוד, מאוד מיוחד, מאוד מאוד נדיר. הפעם היחידה שמצאו כזה דבר היה לפני 100 שנה, במערה בצפון מערב הכנרת, מערת עינו, מצאו חיה כזאת דומה, לא אותו דבר, זה נקרא טיפלוקריס, שם המדעי, בעברית קוראים לו סומית או סרטן העיוור, והתברר שזה מין חדש למדע של אותו סרטן עיוור, של אותו סוג שיש במערה בכנרת, ועוד מינים, עוד שני מינים, ישנם אחד במערה בלוב ואחד במערה באיטליה. וזהו. Он говорит о том, что когда после того, как они исследовали всю пещеру, построили карту, практически почти всю пещеру, один из спелеологов, Матан, измерял температуру воды и вдруг почувствовал, как он говорит, что на него из воды кто-то смотрит. Может быть, кто-то не смотрит, но они стояли друг напротив друга и смотрели. Выяснилось, что это креветка или рак, как здесь называют, длиной 6-7 сантиметров. Совершенно было неожиданно для них открытие где-то в пещере. И впоследствии выяснилось, что
это совершенно новые виды животных, которые до сегодняшнего дня, последняя находка была в западно-северной части Кеннерета, в одной из пещер, они нашли одного рачка 100 лет назад, из этого же семейства ракообразных. Еще аналогичный из этого же семейства рака нашли в Ливии. И еще один нашли в Италии. Это за всю историю исследования вот этих вот ракообразных. Так что здесь сразу получили целый сет открытий, коллекцию открытий. הסרטן הזה מאוד מעניין אותנו, כי זה הטרוגלובית, טרוגלובית זה חיה שחיה רק בתוך מערות, חייבת להיות במערה, לא יכולה לצאת החוצה, זה הטרוגלובית הכי גדול, הכי חשוב של ישראל עד היום, לכן שמנו אותו גם בשער של החוברת, זה הטרוגלובית, הסרטן מעינו, מהכינרת, שהוא די דומה. Он говорит, что этот рак, рачок очень интересный. Самое главное, говорит, открытие этой пещеры, это даже не сама пещера, это именно вот эти рачки. Это из семейства троглобитов. И они настолько важны, что вот даже в журнале, который они издавали 20 лет назад, он стоит на центральной обложке. Стоит как раз тот рачок, который нашли в Кеннерете. То, что я говорил последний раз, это было 100 лет назад. זה בשנת 84 היה כאן מאמר בחוברת על הטיפלוקריס גלילי של הצפון. סמל שלנו זה מערה עם עטלף, והצייר שלנו הכניס את הטיפלוקריס לתוך הסמל במקום העטלף, כדי להראות שזה חשוב. אבל זה הטיפלוקריס, אנחנו מכירים אותו כבר 100 שנה בגליל. עכשיו פתאום רואים חדש. ולא רק זה, אלא בגליל הוא היה בתוך מעיין. הם בעצם נזרקו החוצה עם המים שם, מחוץ להביטט, למקום שהם חיים. הם חיים עמוק, מתחת לאדמה. וכאן בעצם במערה שלנו, מערת איילון, הגענו לתוך המקום שהם חיים. וזו פעם ראשונה שממש היה אפשר להיכנס פנימה ולראות אותם שם חיים במקום שלהם. Интересная вещь, троглобиты – это те рачки, которые живут только под землей. Они просто не могут жить снаружи. И все, что им встречалось до этого, это настолько интересные науки рачки, потому что они в силу своей труднодоступности и мало исследованности, что даже, несмотря на то, что на эмблеме Мальхама есть летучая мышь, в одном из вот таких журналов художник изобразил вот такого рачка вместо летучей мыши, чтобы обратить внимание людей, что эта тема очень даже важна для окружающих. И до сегодняшнего дня, вот до открытия пещеры в Рамле, таких рачков получали только с выбросом воды. Вот последний рачок, которого открыли 100 лет назад, он был получен из системы водозабора. И впервые удалось достигнуть места, где они живут. То есть до реального места, где они живут, вот этот вид рачков удалось достигнуть впервые. Ну, ברגע ששמעתי על הסרטן בטלפון, מיד התקשרתי לחנן דימנטמן, שהוא מומחה לחיות כאלה, בשעה לא רגילה שמתקשרים בדרך כלל לאנשים, אמרתי לו, תראה, אתה חייב לבוא עכשיו. לבוא לראות את זה. כי אני איתו בקשר כבר 20 שנה בערך, והוא יודע, לפעמים מוצאים כל מיני דברים קטנים, אבל הפעם אמרתי לו, זה משהו מיוחד. אז הוא מיד בא לאוניברסיטה, הפגשנו, הראיתי לו את הצנצנת עם, זה הסרטן, והוא אמר, אה, זהו זה. הגיע סוף סוף המציאה הגדולה. והביא את זה גם לדוב פור, שהוא המורה שלו, ודוב כבר רק 50 שנה מתעסק בזה, והוא אומר גם כן שזה שיא הקריירה שלו,
והתברר שבתוך המערה יש אקוסיסטמה שלמה, לא רק הסרטנים האלה, אלא הסרטנים האלה הגדולים אוכלים סרטנים יותר קטנים, הם אוכלים בקטריות, והדבר המיוחד ביותר זה שבמערה אין אור, כמובן, ואין אנרגיה שבאה מבחוץ בצורה של חומר אורגני, כי המערה סגורה לגמרי, אטומה. Он говорит о том, что когда ему принесли этого рачка, то он сразу понял, что это очень важная вещь для науки, и позвонил своему одному из своих студентов, который занимается биологией, сказал, ты должен приехать сейчас. Несмотря на очень позднее время, когда это было. Студент приехал и посмотрел. Заезд студент на хом. Миша и Виолиха. А, Шиатак. Шикарата. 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 Лерот это сортан. Ло-ло. Доктор биология. לביולוגיה אקוואטית. חנן דימנטמן. חנן. חנן דימנטמן, כן. ביולוג אקוואטי. דיברתי אותו כבר הבנתי. דיברתי, כן. Я извиняюсь за перевод, то есть он сначала не сказал тут непонятно. То есть несколько ученых, докторов сразу поняли, что это очень важная вещь. И когда он позвонил одному из докторов Ханану, чтобы он приехал посмотреть на этот экземпляр очка, которого привезли из пещеры в Рамле, то он сразу сказал, это очень важно для науки, и позвонил еще одному человеку, который специализировался на подобных вещах. Когда приехал второй профессор Довпор, то сказал, это наконец-то к нам, как пришел наверное, какой-то подарок с небес просто пришел к нам и сказал, что это самое важное открытие в его жизни, которое только видел сразу же. И что оказалось? Оказалось, что впоследствии, при изучении последствий, самое интересное оказалось, что в пещере оказалась замкнутая экологическая система, где большие рачки едят меньших, меньше едят меньших, и так до, по уменьшению до бактерий, до уровня бактерий. То есть это замкнутая, полностью изолированная от внешнего мира пещера. И поэтому это очень интересно. При отсутствии энергетической подпитки снаружи, ни в виде солнца, ни в виде органических остатков. Нет, еще раз опять интересует, чтобы популяция существовала изолированной. Сейчас мы сдадим. Мы сейчас скажем. המערות האלה, אנחנו מכירים אותם, אמרנו כבר 8 שנים, לא את המערה הזאת, וידענו שיש שם מים מיוחדים, מים שמכילים H2S, מימן גופריתי. וידענו גם שיש מערות בעולם שבהם H2S מהווה בסיס לאקוסיסטמה. כי אקוסיסטמה רגילה, מה שחי על פני כדור הארץ, בדרך כלל מתפרנס מאור השמש, עושה פוטוסינתזה כמו כל הצמחים, ואנחנו אוכלים את הצמחים או את מי שאוכל את הצמחים. והתברר שבמערה הזאת, כמו עוד כמה מערות בודדות בעולם, זה לא ככה. התברר שבמערה הזאת יש אקוסיסטמה מיוחדת שהיא ככל הנראה מתפרנסת מ-H2S, ככה חשבנו. כי ידענו שיש H2S, ידענו שהמערה סגורה מלמעלה, וגם חשדנו שהמערה עצמה נוצרת בגלל ה-H2S. כי H2S, כשהוא בא במגע עם חמצן, הופך להיות חומצה גופרתית. ואז זה פוטנציאל של אגרסיביות שיכולה לייצר מערות. כשהבאנו את החומר, את המשטח הבקטריאלי מהמים במערה אל המומחה לבקטריות, אהרון אורן, הסתכל במיקרוסקופ, מיד אמר, זה בקטריות שמנצלות את הגופרית, שבאמת התיאוריה היא נכונה, שאכן זה המקור של המזון של כל בעלי החיים במערה, מתוך האנרגיה הכימית של הגופרית. Когда поняли, что это экологическая система, то
она должна получать откуда-то энергию извне, чтобы она имела право на существование. Как правило, в обычном мире мы используем, все строится на энергии Солнца, на эффекте фотосинтеза. За счет энергии Солнца перерабатывается в зелень. Кто-то ест зелень, кто-то ест того, кто ест зелень. И так получается замкнутая экосистема. Не замкнутая, но экосистема. В данном случае, и случаи уже известны в мире, когда экосистемы строятся на использовании сероводорода как основа для химического синтеза. И кроме того, мало того, что сероводород играет роль Солнца в данном случае из термальных источников, возможно, что именно он послужил и основой для создания самой пещеры. Потому что когда сероводород реагирует с кислородом, то получается серная кислота, которая ведет процессы карстования, то есть процесс образования пещеры более быстрым. И когда они взяли образец бактерий с пленки, которая покрывала поверхность озера, и принесли третьему доктору Орену, Аарон Орен, то выяснилось, что да, эта теория была справедливой. Потому что все эти бактерии, которые получились именно вот как слой планктона в море, подобно слою планктона в море, который питается от Солнца, эти бактерии, покрывающие воду, питались именно сероводородом и служили базой для питания всех остальной цепочки. Всего жизненного цикла. Бинатай ממשיכים לעבוד. אתה האדם היחיד שצלל בתוך המים. אף אחד אחר לא נכנס לתוך המים. אנחנו לא נותנים לאנשים אחרים להיכנס, כי אנחנו לא רוצים להפריע יותר מדי לחיות. יש המון אנשים שרוצים לבוא לצלול, המון המון. באים אליי. אז, אבל בינתיים לא. מטפסים לארובות למעלה, אתם טיפסתם חלק מהמקומות, ואנחנו המשכנו לכמה מהם. לראות לאן כל אחד מגיע. עכשיו המערה כבר מוכרת, אולי משהו חדש מתגלה, אבל בגדול אנחנו מכירים את מה שיש, אבל צריך לחקור את החיות שם ואיך המערה נוצרה, כל התהליך של היווצרות המערה. זאת מערה מאוד מיוחדת מבחינת ההיווצרות שלה, היא שונה ממערות אחרות שאנחנו מכירים בדרך כלל. И вот и он говорит, что сейчас, так как они в основном изучили всю пещеру, они сконцентрировали свое внимание в первую очередь на исследовании именно животного мира. Сейчас закрыли пещеру, закрыли доступ в озеро и так никому не дали нырять. Он говорит, что все внимание сконцентрировали на исследовании именно животного мира, потому что это как наиболее важная часть. Пещера более-менее известна. Они приложили максимум усилий. Они залезли в те стенки, куда мы не успели залезть, в тот выход. Вот после нас, правда, никто не нырял, но и нырнули, получается, все равно в рамках этого проекта. И сейчас эта пещера очень и очень оказалась очень и очень необычной и нестандартной для всех остальных пещер. В ней есть очень много неизвестного для него, как для ученого. И пока остальные ученые изучают животных, он пытается узнать как можно больше вот этих, разгадать как можно больше загадок этой пещеры. Она до сих пор таит в себе еще очень много неизвестного. Азма, казе, миухат, тамара, азот. האמת היא שאנחנו רק בהתחלת המחקר, כי רק עכשיו מצאנו את המים, אז צריך לחקור, לעשות מדידות, לבדוק את הכימיה, לבדוק את הביולוגיה, לבדוק את כל הדברים, ואז נהיה יותר חכמים כדי לדעת מה באמת קורה שם. היום יש לנו ניחושים, אנחנו מנחשים כל מיני דברים, כאלה היפותזות עבודה, אבל יותר מזה אנחנו לא ממש יודעים. עמוס גרית אטום, שאתו, по его мнению, они только в начале исследований, и поэтому
он не рискует сейчас говорить какие-то вещи, потому что ему, как серьезному ученому, нужно собрать как можно больше данных, чтобы начинать строить какие-то гипотезы. Но мы его сейчас все равно спросим, все-таки, первый взгляд, как она образовалась. А в Альбекольмикре, такие дейзы, гипотезы от Шельха, Решанот, где Шельха, аля Ледугма, Эх, Нуцра, Мара, Казот, Сгура. Эх, Бихляли, Нуцра, Ляма, и как Миухедет, и если Ляхут, Гавуа, температура Гвуа, в מים חמים. כן, קודם כל צריך לדעת שרוב המערות שאנחנו מכירים הן מערות, מה שאנחנו קוראים אפיגנטיות, כלומר נוצרות על ידי מים שבאים מלמעלה ובדרך ממיסים CO2 בקרקע, זה הופך לחומצה פחמתית והחומצה הזאת עושה את המערות, כמו ברכס פקיעין איפה שאתם עובדים, וכמו כאן באופרה, זה דוגמאות קלאסיות, כמו מערות באבחזיה, זה הכל עובד לפי הסטנדרט הזה, אבל כאן זה לא ככה, למעלה יש כיסוי עתים של קרטון, של סלע, שמים לא יכולים לחלחל בו. אז לכן כנראה האגרסיביות שעושה את המערה, שממיסה את הסלע, באה מלמטה. עכשיו, זה יכול להיות קשור בכמה דברים. זה יכול להיות בגז CO2 שבא מהעומק, זה יכול להיות קשור בגז H2S שבא מהעומק, ויש שם H2S. זה יכול להיות קשור במים חמים שבאים מהעומק ומתקררים. זה יכול להיות קשור במים מסוג א' שמתערבבים, שבאים מלמטה, ומים מסוג ב' שבאים מהצד ומתערבבים. זה יכול להיות קשור לזה שמים עוברים מסלע דולומית לסלע גיר. כל הדברים האלה שאמרתי, כולם יכולים לייצר אגרסיביות בתת הקרקע. זאת אומרת שמים שקודם היו ניטרליים, פתאום מתחילים להמיס ולייצר מערה. Первая особенность этой пещеры в том, что большинство известных на сегодня пещер образуется по стандартному механизму, когда вода с поверхности, смешиваясь с углекислым газом, образует угольную кислоту, которая потихонечку растворяет известняк, и таким образом образуется большинство известных пещер сегодня. Практически неважно в каком районе, или это в Израиле, или это где-то в мире, но особенность этой пещеры в том, что она образуется снизу. И он видит в этом очень много разных причин. Во-первых, почему снизу? Потому что сверху, весь этот рыхлый известняк, сверху покрывает слой породы, которая не пропускает воду. И поэтому создается как бы замкнутое пространство изначально. Но это могут быть... Вода, которая смешивается с выходящим из глубины углекислым газом, сероводородом. Это может быть вода, которая переходит из доломитовых скал в скалы, которые мел. Это может быть вода, которая идет сбоку и которая идет снизу. Очень много разных факторов могут повлиять на образование именно такой агрессивной среды, когда нейтральная вода, которая ничего не делает, нейтральная вода не делает пещер, а именно при влиянии какого-нибудь любого постороннего фактора могут начинать образовываться подобные пещеры. Азелиха, коллега, из ушел... Эн ли чувот, чувот хадмаш майот. Это там цехим лаво от 10 шаним. Вот этим, а? Ахрей ше е квар מחקר כמו שצריך. היום אני יכול לספר לך על הר סדום. איך המערות נוצרו ומה קורה שם. זה כבר אנחנו יודעים, כבר היה מחקר, כבר התפרסם והכל ברור וידוע. פה זה התחלה, יש הרבה סימני שאלה. יאמס говорит о том, что полное говорит что-то, что-либо уверенное о причинах возникновения такой пещеры можно только лет через 10. Когда он закончит все эти исследования.
Как говорит сейчас, вы можете прийти и спросить меня про механизм образования пещерных гнездом соляных. Это то исследование, которое начиналось в 70-м году. Аваль Беколь Микре, я хочу сейчас спросить о том, что если она была такой закрытой системой, то как получилось, что туда попала жизнь? Конечно, что это не атум легамой. בתוך הסלע אמרנו יש המון מערות, מאות ואלפי מערות, וכנראה שבעלי חיים יכולים לעבור תת הקרקע ממקום למקום. איכשהו הם נכנסו, אנחנו לא יודעים מתי. כנראה לפני מיליונים של שנים חלק מהם נכנסו לשם, כי הם מאז עברו כל מיני שינויים אבולוציוניים. הם לא נראים כמו חיות שנמצאות במקומות אחרים. אז אנחנו יודעים גם לפני מיליונים של שנים היה ים שהגיע לשם. האזור היה מחוסה בים. אז חלק מהם הגיעו מהים. למשל הסרטנים, כנראה. טיפלוקריס, כנראה הגיע עם הים. אבל יש גם חיות שהגיעו מיבשה, מי תהום ביבשה. יש חיות שחיות מעל המים, מחוץ למים, במערה. אז יש הכל, הכל. כל אחד הגיע אולי ממקום אחר ובזמן אחר, ואיכשהו הצליח להיכנס, מצא מקום טוב, יש לו הרבה אוכל, אמר, נשב כאן, נחיה פה, זה מקום מצוין. יש. עמוס говорит о том, что так как в этом эзоре, в этом районе очень много пещер, то скорее всего большинство из вот этих вот подземных животных имели возможность переходить из пещеры в пещеру, передвигаться. Или с водой, или самостоятельно. И кроме того, есть на море, на этом месте 5 миллионов лет назад было море. И часть животных точно попали из моря. Потому что они морские. Но в то же время он говорит о том, что в этой пещере, в этом зале были найдены некоторые животные, которые пришли с суши. То есть это сухопутные животные. И они сейчас живут не в воде, они сейчас живут тоже на суше, в этой же пещере. А он говорит и то, что, скорее всего, были некоторые трещины, потому что был, видимо, что она не совсем закрыта. Я хочу спросить о том, что это значит, что здесь еще и вполне возможно, что можно найти еще какие-то животные, каких-то животных, что их, может быть, было больше когда-то, и, может быть, и сейчас где-то есть. Да. Есть כמה מערות בעולם, בודדות, שיש אקוסיסטמה שמזכירה את מה שיש במערה שלנו. למשל מערת מובילה ברומניה. היא היום אולי המפורסמת ביותר. שיש חיות שקצת דומות. והזכרתי כמה מערות בכל מיני מקומות אחרים. החיות הכי גדולות שמוכרות היום זה בסדר גודל של הטיפלוקריס, כלומר 7 סנטימטר. אלה הם הענקים. הענקים של האקוסיסטמה הזאת. אז מה יתגלה בעתיד אנחנו לא יודעים, אבל יש לנו איזה חשד, לפי הניסיון עד היום, שבאמת זה הענק. זה הענק של תת הקרקע, ויש הרבה יותר קטנים. מה הגודל שלו? 7 סנטימטר. ויש קטנים של סנטימטר, של מילימטר, של עשירית מילימטר. אז כנראה זה תלוי בכמות אוכל שהאקוסיסטמה יכולה לספק, כן? כן, ודאי, ודאי. הדבר הכי חשוב במערה זה שיהיה אוכל. כי הרבה מערות פשוט אין בהן אוכל. מערות כאלה מבודדות. אם אין אוכל, אז שום דבר לא יכול לחיות. Амос говорит о том, что есть несколько похожих пещер в наше время в мире. Например, самая известная одна из них в Румынии, где тоже есть замкнутые экосистемы. И
они подозревают, что просто в природе не существует подземных жителей в таких замкнутых системах больше, чем вот подобные рачки, то есть самый большой из которых достигал 7 сантиметров. Видимо, это связано с очень-очень скудным количеством еды, энергетических ресурсов в пещерах, тем более в отсутствии солнечного света. זה עולם תת-קרקעי שהוא מנותק מהעולם שלנו, זאת אומרת, במקביל למה שאנחנו חיים למעלה, זה עולם שחי למטה כבר מיליונים של שנים, כמעט בלי קשר לעולם שלמעלה. זה עולם תחתון, אחר, חיות עיוורות, בלי עיניים, כמעט בלי צבע, בלי פיגמנטים. הסתגלו לחיים במערה, יש להם איברים ארוכים, מחושים ארוכים, כמו הדברים האלה, חושים מאוד ארוכים כדי שיוכלו למצוא את הדרך בחושך, למצוא את ה... מה הם צריכים למצוא? בשביל איך אפשר לחיות? הם צריכים למצוא אוכל, צריכים למצוא אחד את השני, צריכים למצוא בת זוג כדי להתרבות. זהו. אלה שני הדברים שצריך, אז הם עושים את זה עם המחושים, שזה גם פיזיקה, לגעת, תחושה פיזיקלית, אבל גם תחושה כימית, בעזרת חומרים כימיים שמגרים את האיברים שלהם, ובצורה כזאת הם יכולים למצוא מה שהם צריכים, והם חיים שם טוב כבר הרבה זמן. он все-таки склоняется, что это совершенно отдельный мир, который никак не может с нами связан по развитию, потому что он существует миллионы лет сам по себе, со своей эволюцией, со своими законами жизни. И животные уже потерпели значительные изменения с тех времен, когда это был наш мир. Ну, как уже говорилось, что животные потеряли глаза, цвет, у них специально приспособлены для жизни в пещерах очень длинные щупальца. Выработались другие органы чувств. Выработались даже специальные химические соединения, которые позволяют им определять друг друга, свой род и противоположный пол. И он называет это, в общем-то, совершенно другим миром. אבל זה בן, עולם בן של, בן של עולם שלנו. הוא נזאת את הפדזם נמירו. כי חיות הגיעו מעולם שלנו. כן, בן דוד, כן, הם לא נולדו שם, היו קשורים פעם. אבל הם הלכו לדרך אחרת. נכון, נכון. האם אתה מאמין, אם כרגע לא לחשוב על מדע, על מחקרים וכו' וכו', בתור בן אדם, חוקר מערות, בלי מדע, מה אתה חושב, האם יש סיכוי, או שאפשר לחלום על דבר כזה, שבאיזשהו שלב, אפשר לגלות איזשהו עולם ענק מתחת לקרקע שיש לו קצת יותר הרבה אספקה במזון וכולי וכולי, שיכולים למצוא בעלי חיים לגמרי לא דומים למה שקיים היום. כן, לא כמו סרטנים שזה דומים לסרטנים, אנחנו יודעים שזה סרטנים, משהו לגמרי אחר, אולי ענק, אולי קטן, אבל לגמרי אחר. יש לנו כאן, העולם הזה הוא כבר כמעט הכי שונה ממה שאנחנו מכירים, כי גם הסרטן הזה, הוא לא דומה לסרטן שחי למעלה, בחוץ. הוא דומה רק לסרטן שחי בתוך מערה אחרת. אבל זה הרים שלו אצלנו. איך? בעולם שלנו זה הרים שלו. ההורים שלו היו כנראה בים. הם היו פעם בים, ומהים הוא מצא מקלט בתוך האדמה. אתה שואל אם יש משהו מנותק. כן, שהם התחילו... שהתחיל למטה. בן אדם רגיל שרואה את זה אומר שרימפס. כן. כי זה דומה לשרימפס. בסדר, נעזוב מדע, זה דומה לשרימפס. אבל אם יש משהו לגמרי, יכול להיות ש... אם אתה מאמין, אתה יכול להאמין בזה שיש משהו שזה בלי ידע שלנו, כלל לא מקושר לעולם שלנו.
אני יכול להאמין שיש דברים שהם לא מקושרים לעולם שלנו, כן, שעוד לא גילינו אותם. עדיין לא גילינו. כלומר, אני אתן לך דוגמה. עד לפני כמה שנים אנשים אמרו שחיות באוקיינוס נמצאות בעיקר למעלה, איפה שיש אור, ומי שחי למטה, עמוק בתוך המים של האוקיינוס, צריך ככה כל הזמן להחזיק את הפה פתוח, לחכות שחומר אורגני ייפול מלמעלה והוא יוכל לאכול אותו. וזהו, זה מה שיש. פתאום התגלה בשנים האחרונות שיש עולם שלם, כמו שאתה אומר, מנותק בקרקעית האוקיינוס, שהוא חי במה שנקרא hydrothermal vents, מקום שיוצאים מים, כמו אצלנו, מים חמים עם גופרית. ושם יש עולם שלם של כל מיני חיות משונות שחיות בתוך האוקיינוס, בקרקעית, מקום שהפלטות מתרחקות אחת מהשנייה, משהו שלא הכירו אותו. וזה עוד בתנאי לחץ נורא חזק. לחץ מאוד חזק, קשה מאוד להגיע לשם רק עם צוללות מיוחדות. אפשר להגיע, והיום פתאום מתחילים לחקור ודברים מאוד מאוד מיוחדים משונים. אז אנחנו רואים אצלנו המערה צד של היבשה, דברים מאוד משונים. חלק מהחיות אולי יש להם פחות קרובים מאשר זה לסרטן הזה, או שקרובים מאוד מאוד רחוקים. יש במערה אחת באפריקה, מצאו פרט אחד של חיה, שלפיו הגדירו סדרה חדשה למדע. אין לה שום קרובי משפחה, אין שום משפחות קרובות, זה סדרה, זה מעל משפחה. לפי פרט אחד בתוך מערה. Он говорит о том, что, во-первых, это мы воспринимаем, что это похоже на то, что есть. На самом деле они похожи на таких же, которые обнаружили в таких же пещерах. То есть это уже другой мир. Более того, он говорит, что почему обязательно в пещерах? Буквально лишь несколько лет назад было открыто в океане совершенно другие миры. Если буквально еще несколько лет назад ученые думали, что глубоководные животные питаются только органикой, упавшей сверху, то за последние годы, когда развились специальные подводные лодки, спускаемые аппараты подводные, обнаружили, что точно так же, как в этой пещере, на основе сероводорода, газа, придонного газа, живут и совершенно замкнутые, совершенно незнакомые нам экосистемы. То есть это подтверждает теорию, что параллельные миры с нами могут существовать практически в любой точке мира, в любом месте земного шара. Надо только их искать. Кроме того, в одной из пещер Африки, он сказал, что год назад нашли часть животного, вернее, животное, прат, сказал. Прат, ну часть. Ну отдельное животное. Вот. Часть это. Нашли животные, которые не смогли идентифицировать ни к одному из существующих классов. Из известных видов. Видов, да. Ни к одному. То есть это даже не семейство, это вид новый. Вплоть до того, что пришлось открывать новые семейства объявлять в мире. То есть это уже есть. Чем больше развивается наука, чем больше развиваются исследования, тем больше мы узнаем, что да, вокруг нас и рядом с нами, да, существуют совершенно незнакомые нам параллельные миры. Мы не можем сейчас сказать точно и стопроцентной гарантии, что их что все ограничится вот этими рычками. Да, и в общем он это вполне допускает. Он это вполне допускает, что что-то, что... Он просто ученый и очень осторожно по привычке говорит какие-то... Ну, может быть, все лучшие открытия начинаются с фантазии. Нет? Елена Шевелин. Яхолиотше... Кроме домашнего задания и подготовки. Шурей байт за мицуян, вы мада за га мицуян. А вали холиотше... Кольминей... Варим, вы мада хаташим, сенсацию от... Матхилет давка михалом.
אין גבול לזה, לדמיון. היום אנחנו יודעים שיש מערות גדולות בכוכבים אחרים, חוץ לכדור הארץ. מכירים מערות, נגיד במאדים, במרס. יש מערות, מאות קילומטרים של מערות. והכל יכול להיות שם. גם במקומות אחרים אנחנו יודעים שיש מערות. אז אפשר לחלום על מה שיש שם בפנים. Амос склоняется все-таки больше к пещерам, как более известные к нему. Он говорит, что кто его знает. Вот, например, можно фантазировать. На Марсе, например, уже сейчас известно, что есть многокилометровые пещеры. Вот кто, говорит, знает, что мы там найдем. Поэтому мечтать, говорит, конечно же, надо.